שמעון מזרחי בשביל מכבי? אגדה. יותר מהאגדה אני חושב. אליל. זה הלב הנשמה, זה האב הרוחני שלנו. נכס, אישיות מוערכת. חתן פרס ישראל. זה הלב, זה הנשמה של מצל מכבי. זה שמעון, אין פה חכמות. הוא הפנים של המועדון הזה. נאחל לו עד 150, לא עד 120. אבא. אבא של מכבי. אבא. אבא. אבא, האלוהים של המועדון הזה. אבא. אבא הכל יכול.